time to start driving. BMW באירוע מחירות. כל דגמי BMW בעטבות מיוחדות לשלושה ימים בלבד. אל תחמיצו את ההזדמנות להנות מחוויית הנהיגה המושלמת. 15 עד 17 בפברואר. חייגו כוכבית 269. נשיא ומנכ״ל בפועל. מכלכליסט נמסר כי ההתפטרות באה בעקבות שורה של כישלונות ותקלות בהתנהלות טבע בשנה האחרונה. נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ אומר כי...